מעמד הביניים, לאט לאט הופך גם הוא לשכבות מוחלשות. בלי שלום, עדיף אנא. במציאות של היום, שלום נשמע קצת... מה? הזוי? חתרני. שכמה הפגנות, סוערות ומוצלחות, זה מספיק בשביל להשתיק את הציבור הישראלי? מה? איך אפשר להשתיק אותנו? הבטחות שיהיה בסדר? המלצות של ועדות? המחיר שלנו זה גבינה זולה יותר? מנכ"לית שהתפטרה, זה מה שיספק אותנו? משיח גם לא יחלפל דצמבר אמר צעקו כותרות בעיתון ושר האוצר נתן במבט ראיון הצבא והרבתא לכן הצבא לשלם מה שבא בחיון לאותה קלות יעל ואזרח נפה נלץ לשלם לגדול אני אותי מעניין את זה הבן שלך משיח לא בא הוא לא בא משיח גם לא מטלפן לא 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 להיותם חופשי שנים שלא נעות, צבים של הסתברות ופעורים, אבל...